ארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית הדתית והמדינית. להגנה במשפט הרצח של אריק קארפ, זיכרונו לברכה. מדובר בתמונות שהבאנו גם כאן בשבוע שעבר, שבהן לכאורה נראה... כל מסע ומתן על חוזה שלום החל מחילוקי דעות בין הצדדים. ותוך המסע ומתן הם הגיעו להסכם שאפשר את החג של חתימת הסכמי או חוזי השלום. אם כן, ועוד דבר היה שהבחורים האמריקניים רצו שתבואנו בחורות רווקות. רצון לגיטימי בהחלט. אנחנו צריכים עכשיו להמשיך ולבחון בחירוף נפש, בגבורה ובאמונה, כעם שיודע שנלחם על חייו, ואנחנו נלחמים על חיינו. מותרת גם סאטירה, אבל לכל הפחות שסאטירה, לפי דעתי, צריך להיות באלף טעם טוב, שיהיה מעניין ושיהיה הגון. Rabin was my partner and my friend. I admired him and I loved him very much. כי המלחמה היא נמנעת, השלום הוא בלתי נמנע. מר בגין עכשיו, אני מקווה, מוכן לומר משהו לאחר שהתוצאות נראות כמוסמכות. תודה. היום חל מפנה של חמאס נהרג בתקיפת חיל האוויר בעזה, דיווחים על הרוגים רבים. לבני נפגשה עם סרקוזי ואומרת המאבק בין ישראל לחמאס לא יסתיים במבצע אחד, מיד רעיון עימה. היא הישירה בבניין בין 8 קומות באשדוד, שנפגע. הגסטרונומיה העממית לא נפגעה, ובימים של חירום, מאמץ מלחמתי ומלווים מרצון ומחובה, הפיצה הפופולרית לצלילי מוסיקה ים תיכונית לא איבדה את לקוחותיה והעסקים פורחים.